אוקיי, שלום לכולם, שמי חגי ריינר, מהורות לילדים מאושרים על הרצף. היום אנחנו נדבר על תאי גזע, דם טבורי, איך להגיע לטיפולים כאלה, למה להגיע לטיפולים כאלה, למי זה יכול להתאים. שירה אשתי הייתה אמורה להעביר את ההרצאה, אבל לצערי היא חולה. אל תדאגו, אני מכיר את החומר היטב. ויכול להיות שהיא תצטרף עוד בהמשך כדי לענות על שאלות ולתת תשובות לשאלות שאולי אני אתקשה לתת עליהן מענה. שירה היא אחות התפתחותית ורגנטיבית, עובדת בתחום הזה עבור שיבא, נותנת שם הרצאות לפעמים, עבדה שם בבנק הדם הטבורי, ואני, תודה רבה, ואני מעביר את ה... חלק יותר השיווקי של העסק שלנו. אני מורה לשעבר, מתרגם מסמכים רפואיים, ומדבר הרבה עם הורים, נותן להם את החומר מתוך הניסיון האישי שלי ומתוך שאיבת מידע דרך שירה. אז אל תדאגו, אתם בידיים טובות. אני פותח את המצגת, תסמנו לי שאתם רואים. אז אנחנו מדברים היום על תאי גזע, זה כולל גם דם טבורי, נדבר גם על זה. אוקיי, טוב, נתחיל. אז עושים סדר בטיפולי גזע, כי מגיע לכם את הטיפול הטוב ביותר שיוביל אותנו לחיים בריאים ומאושרים. אותנו זה הילד שלכם ואותכם כהורים. אולי יש פה אנשים שמחפשים טיפול למבוגרים. אנחנו מלווים בעיקר ילדים עם אוטיזם, משפחות לילדים עם אוטיזם, אבל גם תסמונות אחרות כמו שיתוק מוחין ואפילפסיה, וגם מבוגרים לפעמים מגיעים דרכנו לטיפולים האלה, ל-MS, ALS, פרקינסון ועוד ועוד, בעיקר תסמונות נוירולוגיות אנחנו מתמקדים בהם, אבל גם מערכת העיכול יכולה להשתפר עם תאי גזע, מערכת הריאות, יש הרבה דברים שתאי גזע יכולים לעשות, זה עולם מאוד מאוד רחב, אבל המיקוד שלנו הוא בגלל הניסיון האישי שלנו עם ילדים עם אפילפסיה ואוטיזם, בעולם הזה בעיקר. ונתחיל. המצגת שלי הולכת לכיוון הזה. אוקיי. אז הדרכה הזאת תסביר לכם צעד אחר צעד, מהם הטיפולים הקיימים לאוטיזם ותסמונות נוירולוגיות אחרות, איזה מהטיפולים הכי יעזור לילד שלכם, גם אם זה מרגיש לכם כרגע בלתי אפשרי לשפר את התפקוד שלו, זה צריך לעזור לכם. שיש פה שאלה רגע מהקהל, כמה זמן ההרצאה? אז ההרצאה היא בערך עד שעה, וניתן עוד זמן לשאלות שעולות אחר כך, אז אני יכול להיות איתכם עד שעתיים, עד 11, אבל ככה עד רבע ל-10, זה צריך להיות מספיק זמן כדי לעבור על רוב החומר, ואחר כך נמשיך אם יהיה צורך, אם יהיה ביקוש, אוקיי? גם מצגת. טוב, אז מה נלמד היום בהדרכה? מהם הטיפולים הקיימים? יש כמה סוגים? מה דרוש על מנת להתחיל טיפול? איך להפוך את התהליך הטיפול לקל יותר? נבין איך להגיע למצב שבו המשפחה מוכנה להגיע לטיפול של הילד, מבחינה רגשית, מבחינה לוגיסטית, כלכלית וכו'. נלמד מה דרוש על מנת להוציא את כל זה לפועל, וגם איך לקבל את הטיפול הנבחר, על הטיפול הנבחר הנחה. לא בכל מקום זה אפשרי, אבל אני אסביר איפה כן. אז לפני שנתחיל, בואו תכתבו לי בצ'אט בין כמה הילד שלכם, מה ההבחנה של הילד או שלכם, אם אתם עבור מבוגרים, זה גם נחמד. בואו, תכתבו. אז אני קצת מקריא מהצ'אט, בין 4.5 עם הבחנה גנטית, עוד מעט בין 10 עם אפילפסיה ואוטיזם, בת 3.5 שנים עם מה אוטיזם, אפילפסיה, שיתוק מוחין,
אוטיזם, 14 אפילפסיה עמידה לתרופות, 17 אוטיזם בתפקוד גבוה. אוקיי, אז יש לנו בעיקר אוטיזם ואפילפסיה בקהל היום, אז נתמקד באלו, אבל זה כמו שבגלל שזה להקלטה, אז יכול להיות שאנחנו נדבר גם על דברים אחרים קצת. נמשיך. לכולנו יש חלום שהילד שלנו יהיה כמו כולם, שיוכל לעשות דברים וליהנות כמו ילדים אחרים בגילו, בין אם זה ילדים עם אוטיזם שמתקשים עם סיטואציות חברתיות, עם כישורי חיים, אנחנו לא בטוחים שהם יגיעו לעצמאות, ואנחנו מחפשים איזה משהו שיעשה איזשהו שינוי. יכול להיות, יש לנו פה ילדים צעירים שעוד רק נכנסנו לעולם הזה ואנחנו רוצים להתחיל טוב, ויש פה ילדים מבוגרים, אחד שכבר כבר כמעט מבוגר, למשל, שיכול להיות שמה שנרצה לעשות זה להכין אותו לבגרות, ואולי זה ייתן איזשהו פוש, ניסינו המון דברים, אולי זה מה שיעשה איזשהו שינוי. אז יש פה באמת מגוון של סיבות למה להגיע לטיפול, וכולנו רוצים שהילד יהיה כמו ילדים אחרים, אבל המציאות לא תמיד כזאת. יש ילדים שצריכים הרבה שיקום, יש ילדים שצריכים רק קצת, דיברנו על תפקוד גבוה, תפקוד נמוך, אז הסיבות להגיע לטיפול הן שונות, ואנחנו מנסים, ניסינו אולי ללכת לטיפולים קלאסיים, כמו פארה רפואי, קלינאי תקשורת, מרפאה בעיסוק, אולי טיפולים התנהגותיים כמו ABA או DIR, דברים כאלה. האם זה אפקטיבי? מה אתם חושבים? אנחנו צריכים טיפולים כאלה, הם עובדים, זה מספיק. אתם כאן בגלל בעצם שאתם כנראה מבינים שאולי צריך משהו מעבר. קפץ לי, ואולי באמת מתוסכלים שאין איזשהו פתרון שבאמת עובד, והחיים הולכים ככה לאט לאט, אולי יש התקדמות, אולי לא, אולי יש נסיגות, יש ילדים שיש נסיגות בהתפתחות. או דיברנו פה על אפילפסיה שהיא לא מתאזנת בעזרת טיפול תרופתי ואנחנו מחפשים משהו אחר שכן יעבוד, או שיש תופעות לוואי של תרופות שאנחנו לא חושבים ששווה להתמודד איתם עבור קצת שיפור בפרקוסים, אבל זה לא יהיה למצב שלכם, כי המטרה שלנו היום זה להראות לכם שיש עוד אפשרויות לטיפול בתסמונות נוירולוגיות ודברים אחרים. יש לי רק איזה שאלות בקהל. מועילים, אבל כן, תמיד מחפשים עוד דרכים לקדם, זה נכון. חשוב ביחד עם הטיפולים הרפואיים שהיום נדבר עליהם, גם לשלב את הפער הרפואי, זה לא מחליף, זה ביחד, וזה זה עוזר לזה וזה עוזר לזה. יש עוד שאלה, יש לנו דם טבורי שמור, אוקיי. מי שיש לו דם טבורי שמור, אם זה ילד עם אוטיזם או שיתוק מוחין, אז אנחנו נדבר מה עושים עם, עם הדם ששמרתם ואיזה אפשרות זה פותח לכם עוד רגע. אז באמצעות התהליך שאני אספר לכם היום, אתם תלמדו על עוד אפשרויות וטיפולים קיימים, נדבר על איזה טיפול אולי יתאים לילד שלכם מתוך האפשרויות שאני אציג, ומה דרוש כדי להפיק מקסימום מהתועלת מהטיפול. קודם עלינו על משפחת ריינר, אני כאן בתמונה עם ארבעת הילדים שלי ועם שירה אשתי שהייתה אמורה להציג היום את ההדרכה הזאת. אז בצד, ליד שירה שם רואים עם משקפיים את דולב, הוא הבכור שלנו, ודולב אובחן עם אוטיזם ואפילפסיה בגיל 2 ו-8 חודשים, 9 חודשים, חודש אחרי. חודש אחרי קבלת האבחון של האוטיזם, הוא פרקס לראשונה פרקוס טוני-קלוני, ואז דברים התחילו להתחבר, הבנו שהזיגזוגי עיניים, שהרופא עיניים אמרנו שזה בסדר לגילו, הם לא היו בסדר לגילו, זה היה כנראה פרקוסים, אז כנראה שהוא מגיל צעיר יותר, הרבה יותר, התחיל פרקוסים, לפחות חצי שנה. התינוק שבאמצע התמונה זה דוב, הוא הצעיר שלנו, הוא היום בן
כמעט שלוש, והוא התחיל לפרכס כנראה ברחם, אבל אנחנו זיהינו את זה בגיל שבועיים באופן ודאי, והלכנו להבחנה מסודרת של אפילפסיה. לידי שם, מתחתיי, נמצא נבו, הוא השלישי שלנו, ובאמצע אביגיל, הבת השנייה שלנו, היא כמעט בת שמונה, סליחה, היא בת 8.5, ונבו שם הוא בן 7, ולכולם יש צרכים מיוחדים, זה יכול להיות רק אוטיזם, או רק הפרעת קשב וריכוז, לקויות למידה, אביגיל כרגע בתהליכי אבחון, גם של לקות תקשורת, אנחנו חושדים שגם יש אוטיזם, וכנראה שלכולם יש איזושהי פקטור גנטי משותף, כל הבנים נבדקו ואכן יש להם גנטיקה משותפת, נדירה שלא ברור בדיוק איך היא עובדת ולמה, אבל זה גורם לאוטיזם, לאפילפסיה ולהפרעות קשב וריכוז. ואנחנו הגענו לזה שדולב הגיע למצב שה... אפילפסיה שלו לא מגיבה לטיפול תרופתי ומאוד אלימה, עשרות פרכוסים ביום, 8 בממוצע של אבסנסים וביוקלונים, ופעם פעמיים בשבוע עושה טוני קלוני ומגיע למיון כמעט כל שבוע, אחרי שהוא מאבד הכרה, מפסיק לנשום וצריך לעבור החייאה. באחד המקרים האלה הוא היה בן 5. הגענו ל הלל יפה, אנחנו גרים בנתניה, אז העדפנו לנסוע לשם, ושירה עבדה שם באותו זמן. הוא היה בן 5, נפל, פרקס ונפל ממגלשה, מגובה, קיבל מכה בראש, ונשאר באשפוז להשגחה, למקרה שיש זעזוע מוח. וראינו שם את הנורולוג התורן, שאמר לנו ש... התרופות שאנחנו כרגע מקבלים מהנורולוגית הראשית שלו, זה מה שנכון לתת. יכול להיות שבגיל 6 יהיה אפשר לדבר על ניתוח להשתלת קוצב, קוצב וגאלי. זה מכשיר שעוזר לשלוט על פרכוסים, יש לו בערך 50% הצלחה, אבל לא בטוח שהילד יגיע לגיל הזה. שברגע שהוא אמר את המשפט הזה, הבנו אני ושירה שצריך להזיז עניינים ולקדם איזשהו טיפול שיעזור לו, לא בהכרח לאפילפסיה. ידענו כבר שיש את הטיפול בדם טבורי באוניברסיטת דיוק בארצות הברית, וניסינו לקדם את התור שלנו. ראינו שנתיים בהמתנה בגיל הזה, ברגע שנבו נולד שמענו את הדם הטבורי שלו ונרשמנו למחקר בארצות הברית, שבאותו זמן כן קיבל ילדים עם אוטיזם, היום כרגע לא. אז נרשמנו, חיכינו שנתיים, פתאום קיבלנו את המשפט הזה, הבנו שאנחנו חייבים להתקדם, להזיז דברים, והתחלנו לחפש אלטרנטיבות. מצאנו שתי אלטרנטיבות, אחת בפנמה, מרפאה מאוד ותיקה בתחום, הרבה אמריקאים טסים לשם, הכרנו כמה ישראלים שהיו שם, ואז מצאנו עוד איזו מרפאה ברוסיה, פחות מוכרת, עשינו קצת בירורים, הם הציעו לנו תור מוקדם יותר, ובמחיר זול יותר, אבל מרפאה לא מוכרת זה מפחיד ללכת אליה. עשינו קצת בירורים, שירה יש בתור אחות, דיברה עם איזה קולגה שלה מהלל יפה, שיש לה איזושהי קרובת משפחה שעובדת במוסקבה גם כאחות, והיא אומרת שהדבר הזה מוכר. רגע, קפצתי קדימה. סליחה שאני... לא. או. סנדרה, אולי תכתבי לי בצ'אט את השאלה כדי שאני אתייחס לזה כשאני מסיים או בהמשך. אז הגענו למצב שאנחנו בוחרים במרפאה קצת פחות מוכרת, אבל הבנו שהיא בסדר, שהיא מרפאה כן מוכרת בתוך מוסקבה ונחשבת טובה אפילו, וככה הגענו לטיפול תאי גזע הראשון שלנו בחול, תאי גזע מתרומה של של שיליה, והפרכוסים שלו פשוט הפסיקו בעקבות הטיפול. חשבנו שאנחנו הולכים להגיע לשיפור אולי בתקשורת, שאולי יעזור לנו להגן עליו מנפילות כשהוא מרגיש שהוא הולך לעבור איזשהו פרכוס,
והשיפור בתקשורת הזה יוביל אותנו לזה שנגיע לניתוח הזה שדיברנו עליו, שעושים אותו רק אחרי גיל 6, פחות ככה הרופא ההוא הסביר לנו. זה ניתוח שגם אפשר לעשות מוקדם יותר, אבל זה חסך מאיתנו את הצורך הזה בכלל, פשוט הפסיק לפרכס יום אחד, הבנו אחרי שבועיים שהוא כבר לא מפרכס מאז שהיינו בטיפול, וככה התהפכו החיים שלנו לגמרי, מילד גוסס שכל היום, כל שבוע כמעט מגיע למיון, אנחנו, פתאום יש לנו איכות חיים אחרת לגמרי, והוא כן מתחיל לדבר פתאום, ליזום תקשורת, לדבר בשפה תקשורתית שלא הייתה קודם בכלל, קצת קשר עין משתפר, קצת פה ושם משתפר, לאט לאט, תראו, קורים ניסים, אבל הם לא קורים ביום אחד, זה משהו שהוא לוקח זמן, כל פעם רואים קצת פסים מהקו, ורק אחרי תקופה מבינים איזה שינוי הוא עבר. בניגוד לאפילפסיה, ששם זה היה אצלו מיידי, אנחנו שולחים גם ילדים עם אפילפסיה לטיפול, ואצלהם יש שיפור חלקי, קצת פחות פרקוסים, קצת יותר קלים, פחות זמן, פחות טוניקלוני נגיד, ויכול להיות שצריך עוד טיפול כדי לראות שיפור מספיק טוב לדעתנו, ויש גם ילדים שלא מגיבים לטיפול הזה, נדבר על זה עוד מעט. אני אתייחס כן לשאלה עכשיו מהצ'אט, יש טיפולים גם בארץ? כן, נבו ודוב טופלו בארץ, כי הם שמרו דם טבורי, שמרנו את הדם הטבורי שלהם בלידה, נבו היה אמור להגיע לדוב, לדולב, הוא לא קיבל את זה בסוף, אז הוא קיבל בעצמו במסגרת המחקר קליני בשיבא, ודוב שגם אפילפטי והגיע למצב עוד יותר גרוע מדולב הרבה יותר מוקדם, ממש לפני גיל שנתיים קיבל טיפול חמלה מהדם הטבורי של עצמו, זה לא משהו שאני יכול להבטיח שיגיע, אבל זה אפשרי. עכשיו, סנדרה, אני אתייחס לשאלות האלה אחר כך, בסדר? כי זה כן חשוב להבין את כל האפשרויות, אז אני מקדם. אז זה אנחנו, אחרי שעברנו את השינוי המדהים הזה עם דולב, שירה התחילה לפרסם ככה בפייסבוק, זה קרה לי, בואו, כדאי שתדעו על זה, עוד לא התחלנו להתעסק בזה כעסק, ולאט לאט אנשים התקשרו וחברים מהגן התלוו אלינו והצטרפו, לאט לאט אנשים ביקשו ממני עזרה בתרגום מסמכים רפואיים, שזה תחום שקצת התעסקתי בו באותו זמן, אז לא היה בעיה, עשיתי את זה במחיר מאוד סמלי, ולאט לאט הקהילה הזאת של אנשים שהיו בטיפול, ומספרים לחברים שלהם, או שומעים מהפרסומים ששירה בפייסבוק, גודלת ונהפכת לאיזשהו קצת עומס עלינו. הבנו שאנחנו צריכים לתת שירות הרבה יותר מסודר, מחפשים את שירה כאחות לתת ייעוץ מקצועי, ולכן אנחנו גם צריכים לתת חוזה שמכסה מה תקבלו, בליווי, אם אתם לוקחים את הליווי שלנו וכמה תשלמו עליו, נדבר על זה עוד בהמשך, ופתחנו קבוצת פייסבוק, ואנחנו מאוד פעילים בנושא, היינו פעילים בפתיחת המחקר של הדם הטבורי בשיבא, כשאנחנו חשבנו שאולי זה יעזור לדולב, ובסופו של דבר, איך שהמחקר נפתח, נבו נכנס אליו, קיבל דם טבורי, באחד משני הסובבים של המחקר, והתחיל להשתפר. אז המשכנו, אי אפשר לשמור ניסים כאלה אצלנו, אנחנו לא האלה ששומרים לעצמנו, התחלנו לפרסם יותר את בגלוי מי הילדים שלנו, מי אנחנו ואיך אנחנו עושים ומה אנחנו עושים, נפתחה קבוצת פייסבוק, ועוד ועוד הורים משתפים את החוויות שלהם ממגוון מרפאות, ואנחנו נותנים שירות ליווי למי שמבקש אותו, ומי שלא צריך, קורא אצלנו באתר, מקבל דרכנו בטלפון או בסמסים את המידע איך להגיע לטיפול, ויותר ויותר אנשים מגיעים לטיפול, ויותר ויותר אנשים חוזרים פה לארץ עם תוצאות מרשימות,
שמשכנעות לאט לאט את הקהילה פה הרפואית שקורה משהו וצריך להשקיע בו. העבודה עוד מרובה, נורא קשה לפתוח מחקרים בארץ, במיוחד לילדים הרגולציה יותר קשה. זו עבודה שאנחנו צריכים עוד לעבוד עליה. אני תכף אתייחס לשאלות, אבל אני רוצה כן להמשיך. אז אנחנו נותנים, מסבירים על כמה אפשרויות. אז באמת אחד מהאפשרויות זה טיפול בדם טבורי, משם הרבה מהנושא הזה מתחיל. אנחנו לוקחים דם מהוורידים של והעורקים של חבל הטבור לאחר הלידה, שומרים אותו בבנק הדם הציבורי או הפרטי, וכשהוא נשמר בבנקים האלה אז אפשר אחר כך לשלוף אותם ולתת למי שצריך. זה התחיל מזה שחולי מחלות מח עצם קיבלו דם טבורי כתחליף למח עצם שלא לא נמצאה התאמה, וגילו שגם זה יכול לבנות את מח העצם, וגילו שזה גם עוזר לתסמינים כמו אוטיזם, אפילפסיה, מחלות אוטואימוניות ועוד, והתחילו לתת את זה כטיפול בלי כל העניין הזה של כימותרפיה ודברים כאלה שעושים בהשתלת איבר מח עצם. אז אפשר לקבל דם טבורי במסגרת המחקר בארץ, או במרפאות שמתעסקות בתחום הזה בחו"ל. למשל בהולנד יש מרפאה שנותנת תרומה של דם טבורי, אפשר להגיע לשם עם דם טבורי שלנו, או לקנות מהם מנת דם טבורי. אני חוזר בטעות אחורה. טיפול בתאי גזע משיליה או חבל טבור, תאי MSC זה ראשי תיבות למזנקימל סטם סלס או סטרומל סלס, סוג מסוים של תאי גזע, צריך להבין שיש המון סוגים של תאי גזע, אנחנו מתעסקים בעיקר בסוג הזה או בדם טבורי, כרקמה שלמה שמכילה הרבה סוגים של תאים, אבל MSC, התאים האלה, הם קלים להפקה, והם בטוחים למתן, והם אפקטיביים בכל מיני פעולות, של חלקה מאוד יעילות, למשל בהפחתת דלקתיות, איזון מערכת החיסון, יש להם פוטנציאל להפוך לתאים בוגרים מסוגים מסוימים שיכולים לשקם רקמות פגועות, ועוד פעולות. כשאנחנו מדברים על למשל אוטיזם, אנחנו מתמקדים בעיקר בעניין הזה של סילוק דלקתיות, שהגוף שלנו לא מסוגל לסלק בעצמו בעזרת תאי הגזע ותאי הדם הלבנים שהוא מייצר בעצמו, הם לא מספיקים כדי להיפטר מתהליך דלקתי, ואז תאי הגזע מבחוץ בכמות מסוימת עוזרים לגוף לפנות דלקתיות שהוא לא הצליח לבד, ומאפשרים למידה של כישורים חדשים, או מאפשרים איזון של תאים ניורונים שהם לא עובדים לגמרי כמו שצריך. חלק מהפעילות של ה-MSC זה לשקם תאים קיימים חיים שהם קצת מוחלשים וצריכים יותר אנרגיה, או עובדים יותר מדי פעילים, מאזנים אותם וככה מפחיתים פרקוסים. אוקיי? אנחנו מדברים גם על תאי גזע ממח עצם. עכשיו ההבדל בין תאי גזע משיליה ותאי גזע ממח עצם זה מאיפה מגיע התאים. כשמשיליה או חבל טבור זה מגיע מתורמת, זה יכול להגיע מכל תורמת, לא צריך לעשות התאמה בכלל, אלה תאים שהם נקראים immunoprivileged, הם יכולים להתאים מחבל טבור או שליה, אפשר להכין מאות מנות ולא צריך לבצע תאומה, רק להביא את הכמות הנדרשת לטיפול לפי משקל המטופל, בעירוי לווריד, בזריקה לשריר, בכמה דרכים נפוצות לתת את התאים, והם עושים עבודה. עכשיו אנחנו מדברים על מח עצם, זה בעצם אפשרות למי שלא רוצה לקבל מתרומה, הוא יכול לקחת מהילד עצמו, מהמטופל עצמו, את המח עצם, להעביר את זה בצנטריפוגה, להשתיל את תאי הגזע, בעירוי לווריד,
וזריקה אפידורלית, זו גם דרך נפוצה לתת את תאי גזע, במיוחד כשמדברים על תאי גזע ממח עצם. כשהם עצמיים, אז נותנים אותם בזריקה אפידורלית. לי ולשירה מאוד מפריע שנותנים את זה בזריקה אפידורלית כשזה לא נדרש, כשאפשר לראות תוצאות מעירוי סיסטמטי לווריד. אז אנחנו לא שולחים המון לתאי גזע ממח עצם, אבל מי שבוחר כי לדעתו זו הדרך הכי נכונה ומתעקש על זה, אין בעיה, אנחנו מלווים גם למרפאות כאלה. מי שבוחר בתאי גזע ממח עצם עצמיים כי הם לא רוצים לקבל מסיבות דתיות למשל מנה מתרומה כי אנחנו לא יודעים ממי זה מגיע, או לא בוטחים בבדיקות GMP בדרכון הביולוגי של המנה כמשהו שהוא מספיק נותן להם ביטחון שהמנה הזאת בטוחה, אז הולכים לתאי גזע ממח עצם. יש בזה סיכונים שצריך לדעת, להוציא מח עצם מהגוף שלנו זה פעולה פולשנית וכואבת, מאוד נפוצה, עושים אותה המון, זה לא כזה סיפור, אבל כן זה כואב, כן יש בזה סיכונים. גם להחדיר עירוי לעמוד השדרה זה פעולה שעושים אותה המון, כל אישה שהיא יולדת היום 80% מהנשים עוברות זריקה אפידורלית ורובן עוברות את זה בשלום, אבל לא כולן. חשוב לדעת שיש אפשרות לסיפורים גם אם נמוכים מאוד, לעומת תאי גזע לעירוי בבריד משיליה, אז יש פה איזה שהם שיקולים של מה אנחנו רוצים שהילד יעבור, אוקיי? אז יש לנו למשל מרפאה באוסטריה עם רופא מאוד מוכר בתחום, שגם מכסה את העלות של הליווי שלנו, זה גם חשוב לדעת, שזה חוסך לכם קצת עלויות בתחום הזה, אוקיי? תכף נדבר באמת מה זה הליווי הזה, אבל קודם איך אתם יכולים לעשות את התהליך הזה לבד. אז אתם צריכים להכין תיק רפואי מותאם לתהליך, זה אומר ילד עם אוטיזם צריך לתרגם את המסמך אבחון, וכל מידע רפואי חשוב צריך גם להיכנס לתיק הזה, אם יש אלריות, אם יש תרופות, אם יש כל דבר רפואי, בעיות במערכת העיכול, אסמה, לא משנה, כל דבר רפואי חייב להיכנס לתיק הרפואי, והוא צריך להיות באנגלית כדי שתוכלו לשלוח את זה למרפאות האלה. אתם יכולים לדאוג לתרגום בעצמכם אם אתם מסתדרים עם זה, או לקחת מתרגם אחר אם אתם רוצים שמתרגם יעשה לכם את התיק בצורה מסודרת, אבל לא כל חייב להיכנס לתיק. זה כן חשוב לדעת. לא צריך את כל מסמכי האבחון, מספיק רק של הנוירולוג, או רק של הפסיכולוג, או רק של הרופא, או רק של הפסיכולוג. אם המידע הרפואי שציינתי מופיע בהבחנה הרפואית התפתחותית, הרופא יתייחס לזה, אז לא בטוח שזה צריך להופיע כמסמך מקור. יש דברים שכן עדיף כמסמך מקור, זה כבר אתם צריכים לחשוב על מה מופיע בתיק שלכם, ולהחליט מה נכנס לשם. זה שלב ראשון, אתם בוחרים את הטיפול שנראה לכם מתאים, כמו שאמרתי, דם טבורי, תאי גזע מתרומה או תאי גזע עצמיים, ושולחים למרפאות שעוסקות בטיפולים האלה את התיק הרפואי. אתם תקבלו שיחת ייעוץ עם רופא באנגלית, יכול להיות שיצטרך להיות מתורגמן, תלוי במרפאה, בדרך כלל מטעם המרפאה, ואתם לא משלמים על הפגישה הזאת, זה משהו שהם לוקחים על עצמם, גם את העלות של המתורגמן, גם את הזמן של הרופא, כדי להסביר לכם מה הולך להיות בטיפול, מה הרופא חושב שהוא הטיפול הכי נכון עבורכם ממה שהם יכולים להציע. ואחרי שאתם מקבלים את השיחת ייעוץ, אתם צריכים להחליט אם אתם מתקדמים לכיוון הזה, למרפאה שעוסקת בטיפול הזה או בזה, ואלה שמתעסקים בתאי גזע מחבל טבור או שיליה או תרומה, האם המרפאה הזאת נותנת טיפול שנראה לי יותר נכון עבורי, או המרפאה הזאת, יש הבדלים בין מרפאות אחת
לאחרת כדאי לשלוח לכמה מרפאות ולקבל חוות דעת מכמה רופאים, ולפי זה להחליט מה הכי מתאים לכם. אפשר לשלוח לכל הסוגים של המרפאות, אפשר לשלוח לכמה מרפאות מאותו סוג, כדי לראות מה ההבדלים ביניהם ולפי זה להחליט. מה יתאפשר לכם כאשר תצליחו להעביר את הילד שלכם שיקום ביולוגי יסודי שישפר את התפקוד היומיומי שלו לטווח ארוך? אז אנחנו מדברים למשל על זה שהטיפול הזה מוריד דלקתיות ומאזן את מערכת החיסון, ואולי משקם קצת תאים כמו תאי המוח, מבחינת היכולת שלהם לתקשר אחד עם השני. אז מה זה מאפשר לכם? בואו נחשוב, אני אתן לכם קצת להיות מעורבים בהרצאה. תכתבו לי בבקשה בצ'אט מה אתם חושבים שיקרה אם, סליחה, אם אתם עכשיו תצליחו בטיפול הזה והוא יהיה מוצלח ויהיה איזשהו שיפור תפקודי. אז אני אקח רגע שאלה מהצ'אט. הילד שלי לא לוקח תרופות, הוא בתפקוד גבוה, יש לו בעיית תקשורת, מאלה שלא רואים עליו יש קשר עין, תקשורת ברמה גבוהה, והוא לומד בתיכון והולך לעשות צבא, האם כדאי לעבור את הטיפול הזה? אז יש כאן שאלה, מה הטיפול הזה יכול לתת לילד כזה שכנראה יצליח בצבא, הוא הולך למסלול רגיל, הילד שעומד להתגייס, הוא הולך למסלול רגיל או מסלול שמותאם לילדים עם אוטיזם? לבוגרים עם אוטיזם צריך להגיד. דרך תתקדמו. אז הוא הולך לטיפול, למסלול מותאם, ושם ידאגו לצרכים שלו, זה מסלול ש... יודע לדאוג לילדים לבוגרים על הרצף לפי דרישות הצבא ולפי בהתאמה לצרכים האישיים שלהם כמאובחנים על הרצף. יכול להיות שטיפול כזה יעזור לו. אגב, אמרת שהוא את כתבת שהוא ששמרת דם טבורי עבורו, נכון? כן, אוקיי. אז דם טבורי בארץ זה עד גיל 12, זה לא יהיה רלוונטי עבורכם. זה אומר שלעבור את הטיפול הזה זה כן טיסה לחול, זה כן תשלום מאוד כבד, זה אפשרי להשתמש בדם שלו, זה אפשרי לקבל טיפול מתרומה של דם טבורי, של תאי גזע. בהחלט אפשרי לעשות את הטיפול. תעשי את כל השיקולים שלך של איזה שיפור זה אולי יכול לתת לו, ואז להחליט אם ללכת בכיוון הזה. אז למשל עבור אדם כזה שעומד להתגייס דרך תוכנית מותאמת, אנחנו יודעים שטיפול עוזר גם למתבגרים על הרצף. הכי מבוגר שאנחנו ליווינו וראינו הצלחות היה בן 16, אז הוא לא רחוק משם. כן יש משמעות לזמן, ככל שעובר הזמן האפקטיביות של הטיפול הזה יורדת, אבל עדיין אפשר לראות שינויים, ושינויים יכולים להיות למשל ביכולת להיות יותר עצמאי, יכולת להיות יותר תקשורתי. הוא אמנם בתפקוד גבוה, אבל עדיין מבחן על רצף בגלל איזושהי סיבה, יש עדיין קשיים תקשורתיים שלפיהם הוא מבחן על הרצף. יכול להיות שזה יעזור בדברים האלה, יש סיכוי שיהיה לו יותר קל לנהל שיחה עם מישהי שמוצא חן בעיניו ולהתחיל איזושהי מערכת יחסים זוגית, לא יודע אם היום יש לו כזאת או לא, אבל יש איזשהו סיכוי שזה ייתן איזשהו שיפור יכולת, לא יודע אם הוא נוהג, אם הוא הצליח ללמוד תיאוריה ונהיגה. אז אני מכיר סיפורים על ילדים שקיבלו טיפול ולמדו פתאום לנהוג שלא הצליחו לפני, כל מיני כישורי חיים כאלה ואחרים שמגיעים יותר בקלות בגלל הטיפול הזה. אוקיי? אז השפה שמדברים איתו יכולה להיות פחות חזרתית ויותר
הוא יכול פתאום יותר להתעניין במה הבן אדם שמולו אומר ולהרחיב את קצת. זה לא ניסים שפתאום הוא נורמלי, זה לא עושה את זה, גם לא מי שמתחיל בגיל 3. זה תהליך של למידה שמשתפרת בעקבות הטיפולים האלה, אוקיי? אז עכשיו היה לנו בקהל ילד בן 3.5, הילד הזה, אם הוא יעשה עכשיו טיפול, הסיכויים שלו להצלחה הם יותר גבוהים. אנחנו מדברים על 70, 80, 90% סיכוי להצלחה. והשיפור שהוא יעשה הוא הרבה יותר משמעותי מאשר בן אדם מבוגר שיעשה את הטיפול הזה. ושוב, יש שיפורים, כל מיני מחקרים שמראים שעד גיל 33 אפשר לעשות את הטיפול ולראות שיפור גם במבוגרים ממש בגיל 30. אז אין טיפול בארץ לילד בגיל 17, זה לא. יש טיפול למי ששמר דם טבורי, אבל רק עד גיל 12. אוקיי? כרגע. לא, גם אין לי צפי למתי זה יגיע לארץ למבוגרים, כרגע זה רק לילדים עד גיל 12, וזה אומר שצריך לחכות ולראות אם יש, תיפתח אפשרות בהמשך. זה יכול לקחת שנים, אפילו עשרות שנים, עד שיהיו פה, עד שיקום מישהו שירים את הכפפה ויחליט להתעסק בזה. בשיבא כרגע הרים את הכפפה הזאת דוקטור עומר בר יוסף, לחצנו עליו המון כדי שיתעסק בזה, הוא לא רצה בהתחלה, זה היה הרבה עבודה, וגם אחרי שהוא החליט לפתוח את זה, לקח לו 4 שנים לקבל אישור סופי לפתוח את המחקר. אז זה מאוד קשה, והצפי שזה יהיה למבוגרים בארץ מאוד רחוק. הסיכוי הזה. אנחנו כן מחכים לאיזשהו מחקר של אוניברסיטת דיוק, שהם בודקים את השפעת תאי גזע על מבוגרים על הרצף בין גילאים 18 עד 35, וזה אמור להיות מפורסם כבר השנה בדצמבר, אז בגלל שזה הלוז, אני מאמין שזה יפורסם מתישהו בהמשך. ינואר, פברואר, מרץ אפילו, יהיה פרסום של תוצאות המחקר הזה. זה כן מכון שעושה הרבה מחקרים בתחום הזה, ולכן הם יעשו אותו, אבל זה ייקח כנראה זמן. אוקיי, בואו נמשיך. אז יש לכם שתי אפשרויות. האפשרות האחת היא לחפש הרבה מידע שמפוזר ברשת, לשאול אנשים, יש לנו קבוצת פייסבוק שאם אתם לא חברים בה, אתם יכולים לשאול שם. זה לבזבז הרבה זמן ואנרגיה וכסף ותסכול. על מנת להבין מה הטיפול המדויק שיעבוד עבור הילדים שלכם. אז כמו למשל, עניתי בצ'אט לסנדרה, הטיפול בדם טבורי, מהדם הטבורי של הילד, כרגע לא ממש רלוונטי עבורו. זה יהיה, כי הילד הזה בן 17 כבר, הוא עוד מעט מבוגר, הוא עבר את גיל 12 מזמן. יכול להיות שהוא יכול לקבל דם טבורי בהולנד למשל, אבל זה צריך להיות מנה גדולה מספיק, אז יכול להיות שגם צריך לקנות עוד מנה מהם, והמחיר יהיה אותו הדבר כמו לעשות את זה רק מהמנות שלהם. ובכל מקרה בארץ זה חלום שכרגע הוא לא פרקטי. מי שבין הילדים הצעירים שרואים את ההרצאה הזאת, ויש לכם דם טבורי, אז כן שווה לבדוק עם שיבא, אם אפשר להיכנס למחקר, ואתם תיצרו איתי קשר ואני אסביר לכם איך עושים את זה. אוקיי, על זה אני לא גובה כסף בכלל. תשלחו לי דרך הוואטסאפ, דרך הפייסבוק מסנג'ר, הודעה, אימייל, דרך האתר שלנו, ואני אסביר לכם למי צריך לשלוח את המסמכים כדי להשתתף במחקר בארץ. אוקיי? אז אתם יכולים לעשות את זה לבד, זה בהחלט אפשרי, בהחלט יש אנשים שעושים את זה, זה יכול להיות שזה יהיה לכם מתסכל וייקח הרבה זמן, שהוא יקר, time is money, אתם צריכים להגיע לטיפול הזה כמה שיותר מהר, כדי לראות תוצאות ולא לבזבז, חבל לבזבז את הזמן, כשאם אתם מסוגלים להגיע אליו עכשיו, אז אנחנו יכולים לעזור לכם. אז האפשרות השנייה היא באמת להשתמש בשירותים שלנו, אנחנו
עזרנו למאות הורים לילדים על הרצף ותסמונות אחרות להגיע לטיפולים האלה, בין אם זה בחינם בארץ למי ששמע דם ציבורי, בין אם זה בתשלום למרפאות פרטיות בחו"ל, וזה מאוד יקר, אבל אנחנו גם צריכים להביא הנחות לחלק מהמרפאות האלה. אנחנו עובדים עם מגוון מרפאות כדי לאפשר לכם לקבל את הטיפול בשיטה שאתם מעדיפים, כדי לאפשר לכם לבחור בין כמה רופאים, אולי לא מצא חן בעיניכם הרופא במרפאה הזאת, אתם רוצים לבדוק עוד אפשרויות, אולי השיטה שהם עובדים איתה במרפאה, משהו שם לא נראה לכם בדיוק, ואתם רוצים לחפש עוד אפשרויות ואז לבחור, אז אנחנו עוזרים למרפאות, להורים להגיע לטיפולים האלה. חווינו את זה בעצמנו, שלושת הבנים שלנו קיבלו טיפולים כאלה, ולכן אנחנו יודעים גם איך זה מרגיש להיות שם, איך זה מרגיש להיות בדרך לשם פעם ראשונה. עשינו את זה לבד, לא היה אף אחד שליווה אותנו כשאנחנו עושים טיפול ראשון, וזו הייתה חוויה מאוד מאוד קשה. גם בליווי שלנו זה טיפול קשה, אבל הרבה יותר קל שיש תמיכה רגשית וטיפול בתקלות שקורות. אנחנו מביאים אתכם לשם הרבה יותר מהר, ושירה כאחות התפתחותית ומדריכת הורים גם עוזרת לכם להפיק את המקסימום מהטיפול הזה מבחינת מערך הטיפול הפארפואי בבית, אוקיי? זה גם חלק מהנושא שאנחנו נותנים בו, והוא חלק מהליווי הזה, מכינים אתכם לטיסה, עוזרים לכם להבין את הז'רגון הרפואי שאתם תתקלו בו בנושאים האלה של מה זה תאי גזע ומה הרופא מסביר על תאי גזע. אני קורא לזה דבר רפואית, אז לפעמים הרופאים מדברים רפואית יותר מדי לא ברורה, אז שירה נמצאת אתכם בזום הזה, בדרך כלל זום, ועוזרת לכם להבין כל מה שנדרש. רגע, תכף אני אתייחס לשאלות. אז איך זה עובד? אז סליחה, אז קודם כל הדרכנו הרבה הורים, הגענו, עזרנו להמון ילדים להגיע לטיפולים בחו"ל, ואנחנו מייצרים גם קבוצות. זה לא רק אנחנו, זה עוד הורים כמוכם, שחלקם זה יהיה עבורם טיפול ראשון, חלקם זה יהיה עבורם טיפול המשך, ככה שאתם מגיעים למרפאה או נמצאים באיזושהי קבוצת תמיכה בוואטסאפ עם עוד הורים שחלקם יכולים לתת לכם מהניסיון שלהם, וחלקם אתם חולקים איתם את אותם חששות שיהיו לכם לפני הטיפול הראשון, וזה זה, זה, זה שונה, זה נורא עוזר הקהילה הזאת, היא ממש כיף להיות בה ונעים יותר. לא חובה, יש אנשים שאנחנו מלווים שאומרים לא רוצה להיות עם עוד ישראלים, לא רוצה להיות בקבוצת וואטסאפ עם עוד ישראלים, זה לא נעים לי, גם זה בסדר. וגם הפוך, מי שלא לוקח את הליווי שלנו מוזמן להצטרף לקבוצות שלנו בתיאום איתנו של תאריך הגעה, אנחנו נכניס אתכם גם לקבוצות ללא תוספת עלות, בסדר? רק חתימה של הסכם סודיות, וזה המינימום כדי שנוודא שאתם מבינים שאתם לא פוגעים בסודיות, פרטיות של משפחות אחרות, והם לא יפגעו בפרטיות שלכם, ואנחנו לא נפגע בפרטיות שלכם, אז זה גם חלק מהקבוצתיות. אז מה שאני רוצה להציע כדי לעזור לכם זה פגישה אישית עם שירה, אחות התפתחותית, רגנרטיבית, שתסביר לכם את זה בצורה מסודרת, של תכירו גם אותה, לצערי היום לא הספקתם. הפגישה הזאת שווה 550 שקלים, אבל תכף נגיע לכמה אתם באמת תשלמו, זה לא המחירים שאתם כרגע רואים, אוקיי? עכשיו בפגישה הזאת אתם תקבלו צ'קליסט של איזה מסמכים רפואיים אתם צריכים לצרף לתוך התיק הרפואי, כדי שתוכלו לקחת את זה לתרגום ולהגיע לטיפול. אז אתם יכולים לעשות את הכל לבד, יכולים להגיע לפגישה הזאת ומשם להמשיך לבד. יש גם צ'קליסט עבודה מול המרפאה הנבחרת, שתדריך אתכם צעד אחר צעד, לגבי מה בדיוק אתם צריכים לעשות בתהליך, בהתאם למרפאה שבחרתם.
ושוב, אז סך הכל זה יוצא 1,150, אבל זה בונוסים, זה לא מה שאתם משלמים היום. היום אתם משלמים רק 97 שקלים למפגש הזה, אוקיי? שאתם מקבלים בו את הצ'ק ליסט. היי שירה, את מרגישה? כל אוקיי, את רוצה רגע אולי שאלות לעזור לי מהצד? אוקיי, אז שנייה שירה אולי תעזור עם שאלות שיהיה לי קשה אולי לענות, לא חושב, אבל אולי. אז אתם מקבלים את כל מה שכתוב פה, לא ב-1,150 שקלים, אלא ב-97 שקלים בלבד, כולל מע"מ, ובעזרת הפגישה הזאת אתם תקבלו את כל המידע המסודר ומותאם עבור הצרכים האישיים שלכם, כדי שתוכלו להמשיך בתהליך, גם אם אתם לא רוצים לקבל את תוכנית הליווי המלאה שלנו, שנסביר עליה במפגש יותר לעומק. מה אנחנו נותנים למי שלוקח את הליווי. אני ארשום בצ'אט קישור תשלום למפגש הזה, אוקיי? זה, אוקיי? ורגע נמשיך. למה? במצגת, אוקיי, רואים את המצגת? אוקיי, סנדרה בסדר, אין בעיה, כל אחד יאבד ויחשוב כמה זמן זה לוקח לו וייקח כמה זמן שזה לוקח, אנחנו כאן. כרגע המבצע הזה על המחיר פגישה, אבל זה מבצע של מי שנרשם עכשיו, בסדר? אני לא מבטיח שיהיה את אותו מחיר אם תחשבי לחזור אלינו בהמשך, זה גם שיקול שצריך לקחת, אבל מה שזה. אוקיי, נקבל נתונים כדי להבין את האמינות של הדבר החדשני הזה. ללי, אז תשלחי לי הודעה, אני אשלח לך קישור בקבוצת פייסבוק שלנו, או ישירות למייל, של רשימה של מאמרי מחקר שפורסמו ואספתי, שמראים מה סיכויי ההצלחה לתחום שהוא רלוונטי עבורך, מה שאת רוצה לראות את הטיפול עבורו, בין אם זה אוטיזם, אפילפסיה או משהו אחר שלא הזכירו בצ'אט, וגם כמה זמן נסיעה לחו"ל. אז זה תלוי במרפאה, זה תלוי בגיל של הילד, יש מרפאות יש יום טיפולים, מגיעים יום לפני, נשארים ליום הטיפולים וקצת זמן השגחה, תלוי במרפאה, יש כאלה שישחררו אתכם מיד אחרי הטיפול, קצת שעה, שעתיים השגחה ואז אפשר אפילו בערב לחזור. יש מרפאות שיש להן תוכנית טיפולים ארוכה של כמה טיפולים פארה-רפואיים גם במהלך השהייה במרפאה או במלון ליד המרפאה ומגיעים למרפאה לטיפולים. אז זה יכול להגיע בין 3 ימים, שזה בעצם המינימום ככה הם מחשבים את הכל, ועד כמה שבועות, תלוי במרפאה. אנחנו בדרך כלל שולחים למרפאה בסרביה, איפה שאנחנו מטופלים, למסלול של ה5 ימים, וגם 4 ימים זה מספיק כדי לעשות את כל התוכנית, תלוי בטיסות, גם כי אנשים רוצים טיסות ישירות. אז אם לוקחים 4 ימים וטיסת חזור בקונקשן במקום טיסת חזור ישירה, שזה 6 ימים נגיד, או 5 ימים, אז זה בסדר, מסכמים את הטיפול. יש להם גם מסלול מתבגרים למשל, אם סנדו תחליט ללכת למרפאה הזאת, ימליצו לה, בגלל שזה ילד בן 17, לעשות טיפול ארוך יותר של 9 ימים. אז באמת תלוי בילד שלכם. אני רוצה לפתוח רגע את ה... לסיים רגע את המצגת ואז לפתוח את האפשרות לדבר כדי לקבל, לשאול שאלות בקול רם. אז אתם לוחצים על הקישור ששלחתי בצ'אט, רוכשים את ב-97 שקלים, כולל מע"מ, את הפגישה האישית, זה ישלח אתכם לעמוד תיאום פגישות שלנו. ותבחרו מה שמתאים לכם ביומן של שירה, ואתם תקבלו כמובן את כל הבונוסים שציינו, כל הצ'קליסטים ודברים כאלה,
תוכלו, אם אחרי הפגישה הזאת, לקבל את כל המידע שצריך כדי להגיע לטיפול באופן עצמאי, או להמשיך איתנו לתוכנית ההמשך. וזהו, אז עכשיו אני אפתח את האפשרות לדבר. אנמיוט. אני אסגור את ה... כן, בסדר, שירה. אוקיי, רגע, שירה, תציג את עצמה, ואני רוצה רגע לענות, איפה אפשר לקרוא עוד חומר על הטיפול ומידע על התהליך. אז יש לנו אתר אינטרנט שנקרא הורות לילדים מאושרים על הרצף, יש לנו שתי קבוצות פייסבוק, אחת מהן זה טיפול מבוסס, טיפול מבוסס דן תבורי ותאי גזע, ואפשר לשלוח אליי הודעה אישית ואני אשלח אתכם למחקרים, או אשלח אתכם לכתבות שלנו שמסבירות איך נראה הטיפול, מלווה אתכם בתמונות והסברים על איך נראה הטיפול במרפאה בבלגרד. אני מעלה סרטונים לטיק טוק, לפייסבוק האישי שלי, ואפשר לעקוב ולראות שם הסברים. ויש לנו בערוץ יוטיוב ובקבוצת פייסבוק הרצאות של אורחים, של מומחים מהארץ שמדברים על איך עובד הטיפול הזה, מנהלי מרפאות מחול שמסבירים על זה, וכמה עולה שם הטיפול אצלם וכו'. קרמיש, מה הסיכונים בתהליך הזה? אז קודם כל צריך להכין תיק רפואי מסודר בגלל העניין הזה. יש מקרים שבהם הטיפול לא שולחים אליו, כי למשל יש למטופל סרטן, איזשהו גידול שיכול להגיב לתאי הגזע ולהתפרץ יותר באלימות, זה כן חשוב לדעת, זה הסיכון העיקרי של הטיפולים האלה, לא שולחים אליו חולי סרטן פעיל. אפשר נגיד מישהו שנקי כמה שנים אחרי שנקי וברור מהבדיקות שהוא נקי, כן לשלוח, אבל לא מישהו שיש לו סרטן פעיל, זה בטוח. אנחנו יודעים שילדים יכולים להגיב לטיפול, זה מעורר את הנוירונים. אז ילדים שיש להם אפילפסיה, זה יכול לעזור ולהפסיק את הפרכוסים, וזה יכול במיוחד ב-24 שעות של לאחר קבלת הטיפול, לעורר את הנוירונים ולגרום ליותר פרכוסים. זה סיכון שצריך לקחת בחשבון. יש ילדים שהיה להם עוררות כזאת, יותר פרכוסים, ואחר כך שיפור בכמות פרכוסים, ובהחלט זה היה שווה את התקופה הקשה הזאת של ההתחלה של אחרי הטיפול, אוקיי? אבל זה כן סיכון, כי צריך לטפל בו, צריך להיות איתו במיון, באשפוז, כדי לאזן אותו במהלך הזמן הקשה הזה, זה יחסית נדיר, זה סיכון. עכשיו דיברנו על זה שיש אפשרות לעשות טיפול מתרומה עצמית, מח עצם, הפקה של מח עצם, זה אומר קידוח בתוך העצם כדי להוציא את רקמת מח העצם, זה חור קטן אבל הוא כואב, והוא כן עלול לסכן את השלמות של העצם ולהיות מסוכן ליפול, כי אז יהיה סיכוי יותר גדול לשברים או זיהום, כי קדחנו בגוף של הילד. דיברנו על עירוי לעמוד השדרה, אז יש סיכון שהמחט תפגע בעמוד השדרה, אם לא עושים את זה טוב. הרופאים האלה מנוסים בדברים האלה, זה סיכוי מאוד מאוד קטן שזה יקרה, כי הם מאוד מנוסים, אבל הוא קיים. ויש סיכון שהחדירה לחלל עמוד השדרה תייצר דליפה של נוזל עמוד שדרה, זה קורה לנשים שקיבלו אפידורל, קרה לשירה, עושים blood patch כשיודעים לזהות שזה קורה, ולכן צריך להישאר באזור המרפאה כדי לטפל בדבר הזה אם הוא קורה. אם הילד מתלונן על כאבי ראש או מתנהג מוזר, צריך לקחת אותו ולראות שאולי יש דליפת נוזל עמוד שדרה, ולעשות blood patch. לוקחים דם, שמים שם, נותנים איזה מכה, וזה סותם את החור, ואחר כך הכל מסתדר.
ויש סיכון לדלקת קרום המוח ודברים כאלה שחודרים את, שמגיעים ישירות לעמוד, שעושים פרוצדורה על עמוד שדרה, כי כן, כי לא היה חיטוי כמו שצריך של המחט או משהו כזה, זה סיכון שתמיד קיים וצריך לקחת אותו בחשבון. הסיכון הזה נמוך אבל קיים, ולכן אנחנו מעדיפים לא לשלוח לטיפול מהסוג הזה. שוב, אם זה מי שמעדיף מכל השיקולים האפשריים, אנחנו נעזור לכם להגיע לאוסטריה או מרפאה אחרת שעושה את הטיפול הזה, אין בעיה. רוב המטופלים שאנחנו שולחים הולכים לסרביה או הולנד, אבל אנחנו גם שולחים להם מרפאות אחרות, בין אם אנחנו עובדים איתם ישירות ויש לנו איזשהו חוזה ששווה לנו לשלוח דווקא למרפאה הזאת, ובין אם לא, לא כולם משלמים לנו, ואנחנו נשלח אתכם למרפאה שאתם מעדיפים ללכת אליה אחרי שהתייעצתם עם הרופאים בחוזה. יש הרי אפשרות להוריד את ההשתקה, ושירה רוצה לדבר איתכם, אז אתם מוזמנים לעלות לשאלות ולכתוב עוד בצ'אט. זאת ההקלטה שלהם יותר. אוקיי, אני סוגר את ההקלטה כדי שיהיה לכם יותר נוח לחשוף את הפנים אם אתם רוצים ולדבר.